שלום לכולם, ברוכים הבאים, ברוכים הבאים לפנים החדשות. השיעור לעילוי נשמת מקס בן מטילדה, בעזרת השם, וגם השיעורים שיהיו מחר. אז כמו שאמרתי בפעמים הקודמות, אני מתרגש, אני רגיל למטה, לפייסבוק, אם שינו את השם למטה, בטח שמעתם. הבינו שהגשמיות מטה סוף סוף, אבל רוצים לעשות מטאוורס, מציאות וירטואלית, מטריקס מתוך המטריקס. אבל זה טוב, זה דרך הדרך יסורים, מבינים שרוצים את הנקודה הפנימית. הגיעו מפייסבוק, ספר הפנימיות, לספר המתים, כמו במצרים, היה להם את הספר הזה של לאן העולם מגיע, השם יעזור לנו. אתה רוצה לקחת אחד פעמי הביתה? השארת את זה פה, זה שקל 90 שווה היום. אוקיי, אז אנחנו נתחיל בשיעור. אני מזכיר שהשיעורים אצלי, בדומה גם לרב איימן, הם נדבך על נדבך, זאת אומרת, הם קשורים אחד לשני. מי שמתמיד, אני אוכל לתת לו לינק להשלים את השיעורים, אבל זה נדבך על נדבך, כי זה חלק ממהלך. אבל בעזרת השם נעשה ונצליח. אוקיי, אז מה שלומכם? וזו בדיחה אחרונה, בסדר? אתם זוכרים מה זה מה שלומכם? אתה יודע מה זה מה שלומך? לא, אין לי איזה. אתה יודע מה זה מה שלומך? שלך. כמה שלמות הגעת? זה יותר מסוכן, השאלה הזאת, מבדיקת קורונה. אדם עלול לקבל התקף לב רוחני. למה? כי אם הוא יראה כמה הוא לא שלם, זה בעיה. אבל מלמעלה מגלים לנו לאט לאט, לא מראים את הנגב בבת אחת, כדי שנוכל לתקן. זו שאלה טובה, אני אאבד את זה בזמן השיעור. לכמה שלמות הגעת, או כמה אתה מוכן לשלם על השלמות? להגיד, אני משלם על זה. אוקיי, אז יש את השאלות המפורסמות שאנחנו נמצא זמן לענות עליהן. בהמשך אני אדבר על מה שדיברנו בשיעור הקודם, בסוף השיעור שלא הספקנו, מהו האור, מהו השם בורא, כיצד לראות את גדלות הבורא, למה מתגלגלים הרבה פעמים, ויהיה גם שאלות מה ההבדל בין כל הדתות בעולם, בין היהדות לאסלאם, לנצרות, לבובה, לכל מי שתרצו, אבל נגיע לזה, בעזרת השם לפגנים וכו' וכו'. אוקיי, אני ממשיך בכתוב, טיפה ממה שקראנו בפעם הקודמת, בסוף, ונקרא ונסביר בעזרת השם. ויש בהשוואת הצורה האמורה, בחינת מוחה ובחינת ליבה. שזה אמרנו כנגד השכל והרגש, הזכר והנקבה, הגאווה והנוחיות. התבטלות, יראת הרוממות ואהבת חברים. אהבת הזולת, אהבת ישראל, וגם יראת הרוממות, התבטלות, התבטלות לרב, לקדוש ברוך הוא, לגדולי ישראל, לתורה הקדושה, לדרך הרוחנית שהיא רוקמת את הכל. ועניין העסק בתורה ומצוות, על מנת להשפיע נחת רוח ליוצרו, הוא השוואת הצורה מבחינת מוחה. היות וכתר זה הפנים, זה הפנימיות, זה השורש של המדרגה. זה מראה לאן הוא מכוון חוכמת אדם תאיר פניו. כתוב גם החכם עיניו בזנבו, לא, בראשו. למה? כי העיניים שלו בתכלית, בפנימיות. לכן זה מבחינת מוחה, כי הוא מכוון למטרה הכללית, לפנימיות. זה מבחינת מוחה, זה עניין של השקפה. התחלתם פה בהשקפה יהודית. זה עניין של המוחה, הלימוד, ועוד הרבה דברים, ראש הפרצוף. כמו שהשם ברך אינו חושב בעצמו אם הוא נמצא או אם הוא משגיח על בריאותיו וכדומה מהספקות, דיינו שבחינת ודאי המוחלט, אף הרוצה לזכות להשוואת הצורה, אסור לו לחשוב בדברים האלו, שברור לו שהשם יתברך אינו חושב בהם, כי אין לך שינוי צורה גדול מזה. אני אתן משל לגבי שינוי צורה, אבל זה רק משל, לא לקפוץ פה. למשל, לגבי חיסונים, אנחנו לא פוסקים מלאכות, זה רק משל. אנחנו עוסקים פה ברוחניות. לכאורה יכול להיות לגבי העניין הזה דעות שונות, אפילו פה בתוך האנשים שיושבים. למשל, רובן חושב שצריך להתחסן, וזה אפילו מצווה מדרבנן. ואני חושב שזה עבירה מדאורייתא, נגיד, ואפילו מפי הגבורה בעצמה. אז האם אנחנו בשינוי צורה? הרי הדעות שלנו שונות, ושינוי צורה מרחיק הרוחניים. אז זה לא מחייב, למה? כי אמרנו שיש עניין של השוואת הצורה מבחינת מוחה. מה זאת אומרת? יכול להיות שהדעות שלנו שונות, הוא חושב צריך להתחסן 4 פעמים, אני חושב מינוס 4 פעמים, אבל אנחנו לא מתחברים דרך הדעה החומרית אם להתחסן או לא, אלא מה? דרך מטרה משותפת שהיא מעל שנינו, מעל שתי הדעות שלנו, כמו רבא באביי
בית שמאי ובית הלל, כל הגמרא, אפילו בזוהר, כל אחד אומר משהו אחר, אבל הם מדברים מתוך הכלל, מתוך הפנימיות. לכן, אפשר שנחשוב שהוא יתחסן ואני לא, ואני אוהב אותו. למרות שהדעה שונה. למה? כי החיבור בצורה. אבל גם דעה בחיסון זה צורה, נכון. אבל ביחס למדרגה העליונה, זה לא צורה, זה חומר. זה כלל, זה פרט שהוא כפוף לכלל. לכן, אפשר להתחבר. זה הכוח של המטרה המשותפת של הפנימיות. ויש עוד עניין, שאנחנו לא תמיד יכולים לעבוד על הכל. כי כמו שאמרתי, קורונה, או לא משנה, או מלריה, זה מגפות קטנות או חצי קטנות. שנאת חינם, שאני שונא כי הדעה שלו שונה, זה מגפה הרבה יותר רצינית. זה אתה מקבל בוסטר ממלאכי חבלה, גם בגלגול הבא, זה לא בוסטר מליצמן. פה רחמן ליצלן אתה מקבל, זה לא פשוט. לכן, צריכים להתחבר בדבר הנעלה. ואז יכול להיות שהרב הזה חושב ככה לגבי חיסונים, ואני באמת לא מסכים איתו בכלל, אבל אני אוהב אותו, למה? כי החומר פה הוא לא נקודת החיבור שלנו. כתוב השוואת הצורה מקרבת האורחניים. יש מצב גם שאנחנו לא יכולים להתחבר על כל החומרים, אז אני עושה צמצום בדבר הזה, שם את זה בגניזו, ואני מתחבר במה שאני יכול. ככה בין איש לאישה זה כל הזמן. אם הם יזכרו, מכבים לה את זה מלמעלה, שהם הולכים לישון, הם יזכרו את כל הריבים שלהם, בלגנים, כל פעם נותנים לנו יום חדש. לכן, שנזכה לצורות הנכונות, כי אנחנו לא מתחברים לצורות של נפש בהמית, אם כי זה גם אמצעי. אנחנו מתחברים על מטרה משותפת. מה המטרה הכללית של כולם? מישהו יודע מה המטרה הכללית של כל הוויית המציאות? יפה. עוד מישהו יש לו כיוון עם מיקרופון, ותצלם את הקהל שחשבו שיש לי הרבה תלמידים. ככה במטה שאני אוכל לעשות פרסום. בחירה ביתר דבקות. יפה. זאת אומרת, המחשבת הבריאה ומצד הנבראים, הבחירה ביתר דבקות, זה המטרה שרוקמת ומאגדת את כל המציאות. כולה. רק מה? היא לא מגולה לנו. למה? שנהיה שותפים, שנעשה עבודה מצידנו לגלות את המטרה. אחרת זה הבורא עושה את העבודה. ברגע שמאיר לנו, אתה בטל כנר בפני אבוקה, אין לך בכלל עבודה. יותר מזה, נעיר הוא דקיק של שניצל מאיר לבן אדם, הוא מתחיל להתופף, שהוא קטן, לא שהוא גדול. שהוא גדול, זה כבר לא מעניין אותו. אז מה? אם הבורא יאיר לנו את הדבקות הזאת, לפעמים נותנים טעימה קטנה במוות קליני לאנשים, אבל זה רק סימן קטן. זה מאוד רחוק מהמדרגות הרוחניות שהזוהר הקדוש מדבר עליהם. נתנו להם סימן קטן. יש את זאתי בסרטון עם המוח, בטח כולם מכירים. פעם הציגו את זה בקורסים, וזה מפורסם. אחת חוקרת מוח, היה לה התקף, ואז היא גילתה שהחלק הימני נותן לה הרגשה של חיבור. וזה נכון, אבל זה עדיין במסגרת הבהמתיות, אבל זה סימן יפה. אבל ברוחניות, אנחנו צריכים להתחבר מעבר לגשמיות לגמרי, מעבר לזמן ומקום. ויש הרבה חומרים במציאות, פשוט לא מראים לנו אותם, כי אז אנחנו נפגום. אז ככל שאדם מתפתח רוחנית, אנחנו גם מדבר על זה בהמשך, כי 33 דקות, אני לוקח 3 דקות ממנו, שהוא איחר, גימטריה גל, גל עיניי והביט הנפלאות, זה זמן קצר להעביר את הדברים, אבל אני רושם לי את הנקודות, וטיפין טיפין נגיע להכל. בכל מקרה, אז צריך לדעת לאן לכוון את הנפש. אני אגיד את זה ממש בקצרה, בגלל הפנים החדשות, דיברתי על זה בשיעור הקודם. אז איך יכול להיות שמלמדים, תעשה תיקון חצות, תקבל חוזה טוב על דירה, תלמד הדף היומי, זה מסוגל לכל הישועות, תעשה התבודדות, שמעתי, תקבל 800 אלף שקל, זה רבנים גדולים אומרים את זה, זה לא רבנים קטנים, כי זה הדרך החיצונית, וזה גם מדרגה האמת. אני אומנם מדבר פה מצד טהרת הדברים, השיעור גם לא מיועד רק לכם, בעתיד הוא מיועד לעוד פנים, פנים, לא, פנים, אנחנו עדיין בפייסבוק, ספר הפנימיות. ספר הזיכרונות של המלך זה נקרא, ראו מאמר הלילה דקאלה. בכל מקרה, אז אני חייב להגיד את הדברים, ברור, אבל עם זאת, יש מצב שלא לשמה, זה בסדר. מלמעלה, הם צריכים להיות נשים וקטנים, כי זה הדרגת התפתחות הרוחנית שלהם. אז זה בסדר שהם שמה. ולאט לאט הם התקדמו. וגם אני מדבר על אנשים וקטנים שבאנו, מה זה אישה? גיד הנשה, זה נקבה, נקב בא, רק רוצה למלות, לא נשים גשמיות, אני מדבר על האישה שבאדם, הלילי.
זה, כן, לי, לי. לכן אומרים אלילים, לי, לי. כי אם הכל רוצים לרצון לקבל. מה זה עובדי גילולים? אנחנו אומרים, הרי נשבח, אגב, תפילה אחת הכי חזקות שיש, מדברת על גמר התיקון כמעט. אנחנו אומרים שמה, איך אנחנו אומרים? להעביר עובדי גילולים מן הארץ. מה זה עובדי גילולים? מה, חילונים חלילה? גויים? לאו דווקא. כסימן גויים מסוימים. עובדי גילולים, זה קצת למתקדמים, אבל לא נורא, אני מחזיק ממכם, שאתם חבר רציניים. אליל זה מלשון לילי קודם כל. א' לילי, שהוא רוצה את ה... זה עכשיו המצאתי. שהוא רוצה את אלופו של עולם לקחת לרצון לקבל. לי אחד לגאווה, לי השני לאנוכיות. אבל מה זה עובדי גילולים? שכל הגילויים הם רוצים ברצון לקבל לעצמם. אנחנו תכף נקרא את זה מהקדמת ספר הזו. אז אנחנו רוצים להעביר את עובדי גילולים האלה מן הארץ. אז עם זאת, יש לא לשמה וזה בסדר גמור. אבל יש דרגות בלא לשמה. אנחנו שואפים להגיע ללא לשמה המשובח, שמקרב אותנו ביותר מסוגלות למטרה. וזה מה שהזוהר בא ללמד אותנו. האמת שגם התורה שבכתב ובעל פה מדברת על זה, אבל בדורנו קשה להפיק את זה משם. הרי כולם אומרים שצריך לעבוד לשם שמיים, ואפילו זה הלכה בשולחן ערוך, וכולם אומרים את זה, הרמב״ם מביא את זה גם בהלכות שלו. אבל צריך להבין את המשמעות של זה. אז לכן, שנזכה לכוון למקום הנכון. אוקיי, שאלנו כמה שאלות, מה הזמנים שלנו? טוב, אני גם בזה ממש בקצרה. שנייה אחת, אני אראה את זה פה. כן, שאלנו מהו האור, מהו השם בורא, כיצד לראות את גדלות הבורא. אז תשמרו את השאלות האלה לסוף, אם יהיה זמן אני יענה אליהם, כי זה שאלות חשובות, אבל אני כן יענה על מה זה האור. זה שאלו בסוף השיעור גם, כי יש חוק בחוכמת הקבלה, שכל מה שלא נשיג, לא נדעו בשם. כי מה זה הידיעה? התחברות, השגה, התלבשות אור ברצון לקבל. המתוקן, אם לא זה עובדי גילולים. דיינו שכל הגילויים שלהם רוצים באנוכיות ובגשמיות. אז אין לנו השגה באור, דיינו בבורא יתברך, היות, ואין לו רצון לקבל. אז איך יהיה השגה? אבל במה כן יש לנו השגה? בפעולותיו. כתוב ממעשיך, הכרנוך. אבל לא מדובר על המעשים, אפשר לראות את זה גם שם, אבל לא מדובר על המעשים של העובדי גילולים. שם לא הכרנוך, שם זה נקודת הפירוד. וגם נדבר על הדתות ונבין מה הטעות שלהם, למה הם עבדו את כוחות הטבע או הגשמים או הרוחניים, תלוי אם זה יוונים או ברברים. אבל אלה שכל עובדים את האלים הרוחניים, הם רציניים. זה קשור גם לחנוכה. אבל אני לא רוצה להתפזר, כי יש אינסוף של דברים לדבר עליהם. אז כן, אז מה אמרנו? אז הבורא, היות ואין בו רצון לקבל, אין לנו השגה בו, אלא דרך פעולותיו, דרך מחשבת הבריאה, אנחנו מכירים אותו. אבל מדובר על המעשים האמיתיים, מעבר לזמן ומקום, המעשים שהם בעולם הרוחני, שזה נקרא הגילוי אלוקות. מעשה זה נקרא גוף המדרגה, התלבשות אור בכלי. אז רק מהמעשים הרוחניים אנחנו יכולים להכיר את הבורא, כי הגשמיות, אם כי היא גם מתפתחת ומנסה להידמות לרוחניות כחלק מההתפתחות, כמו שרואים את האנושות היום. דיברתי על זה בפרקת שלום על התורה, תשלימו את זה שם אם אתם רוצים. אפילו בגשמיות העולם היה פעם במקום אחר, מה לפני 200 שנה עוד, גם תיגעו בזה במאמרי הסולם וגם דיבר על זה בפעם הקודמת, שהאנושות הייתה במקום מאוד ברבר עם מלחמת העולם שנייה הראשונה, אם היה להם פצצת אטום לפני 500 שנה, לא 200, היה כדור הארץ עכשיו. לא היה צריך את הקרינה הקוסמית. רק שהתפתחנו קצת, גילו לנו דברים בגשמיות, כדי לסייע לנו בתיקון. הסברנו בשיעור הראשון מה זה האינטרנט הרוחני, אפשר להשלים את זה שם. לכן, אם ככה, אז אין לנו השגה בבורא, אבל דרך המעשים, הגילוי של הבורא לבריאותיו, אנחנו מכירים אותו. אבל זה דבר דק, למה? וחשוב לדייק בזה, כי יש המון המון טעויות בתורות זרות, וגם בלומדי קבלה שמערבבים את ההבנות שלהם בתורות המזרח. נתנו משל שהאור הגשמי, מצד אחד אין לו מסה, אין לו אוביות. דיינו, לא חומר. אבל מצד שני, זה גם לא עצמותו, כי אין לנו השגה בעצמותו. אז מה זה האור הזה? זה משהו פעילי, משהו מיוחד, שהוא ממוצע בין
עצמותו לנבראים. זה הדבר, המקום המשותף, נקודת הקשר, שדרכה אנחנו משיגים את הבורא. אבל את האור הזה אנחנו גם לא משיגים לבד, אלא דרך מלכות אינסוף, דרך רצונו לטיב לנבראיו, וזה מתבטא בנשמות. לכן, למה הוא נקרא בורא? כי אנחנו תופסים אותו כבורא. מה זה נקרא בורא? שהוא הסיבה הראשונית להכל. מה הסיבה הראשונית להכל? רצונו להטיב לנבראיו. זה, אם תרצו, המפץ הגדול. זה השורש, הצמצום, זה השורש להכל. ומשם אנחנו מגלים את הבורא, אז זה היה טיפ-טיפה למתקדמים, אבל היה חשוב לי לחדד את היסודות האלה, שנבין שכל מה שאנחנו מדברים בלימוד ובחוכמת הקבלה, אנחנו הכל מדברים מהתפעלות הנשמות. כל הזוהר, אף מילה אחת הוא לא מדבר על האור לכשעצמו. וחשוב להבין את זה, כי מגיעים אנשים לטעויות חמורות, שהבורא צמצם את עצמו, אנשים שלומדים בעל הסולם, לא אנשים מהמזרח, שהוא חווה את עצמו דרך תודעה של נברא, כל מיני עיוותים, בגלל שכתוב, צמצם את עצמו, מה אתה רוצה? אריזה לא אומר, עוד אומר בלשון זכר, לא אמר צמצמה את עצמה המלכות אינסוף. מדבר מצד הצורה, לכן מדבר בלשון זכר. לכן תזכרו את זה, אף פעם אנחנו לא מדברים על הבורא, רק על ההתפעלות של הנשמות מהאור האלוקי. האור הזה לא מגיע אלינו ישירות בפוטוסינתזה, אלא דרך לבושי מוחין. מה זה לבושי מוחין? לבוש אלוקי מאוד מאוד זך, שהוא בין האור לכלי, והוא מקשר בינינו. אוקיי, בזה נסיים, כי זה באמת היה למתקדמים, אבל אני מחזיק ממכם. עכשיו אנחנו נמשיך בכתוב, בהקדמת ספר הזוהר, על היראה, זה נראה לי בדף הבא או שתי דפים, תראה שם הבא המצגת. כן, עוד דף. סבבה. התחלתי לקרוא את זה בשיעור הקודם, לא הספקנו, אז אני אקרא את זה מהר, ואת הנקודות החשובות. למה? כי אמרנו שהשתוות הצורה מקרבת הרוחני, ושוב, כדאי להשלים את השיעורים הקודמים, כי זה נדבך על נדבך. אנחנו רוצים להבין מה זה השתוות הצורה הזאת, לאן אנחנו מכוונים. יראה מפורשת לשלוש בחינות. שתיים מהן, אין בהן שורש כראוי, ואחת היא שורש היראה. יש אדם שירא מהקדוש ברוך הוא בשביל שיחיו בנה ולא ימותו, או ירא מאנוש גופו או מאנוש כספו, ועל כן הוא ירא אותו תמיד, למה? כי הכל לעצמו, אז מה בעלי לפחד? אני מפחד על הגוף שלי, אני לא מפחד על גדלות השם. נמצא שהיראה שהוא ירא מהקדוש ברוך הוא, לא שם אותה לשורש, כי תועלת עצמו היא השורש, דהיינו הסיבה שזה נקרא שורש הכתר, זה הוא, ולא הבורא. כל המצוות שהוא מקיים זה כדי לקבל לעצמו, והוא לא חושב במחשבתו להשפיע נחת רוח לבורא. ובכולי, יראה מהעולם הזה, עולם הבא, ואומר, היראה שעיקר בקוף צדיק א', הוא שהאדם ירא מפני אדונו, משום שהוא רב ושליט, העיקר והשור של כל העולמות, והכל נחשב כעין לפניו. דיינו, יראת הכבוד, יראת הרוממות, שהוא הכלל של הכל. אני יודע להעריך את ההטבה שהוא נתן, יש חמצן, יש שמש, יש כלים חד פעם, לא, יש פייקבוק, נתן לנו הרבה דברים, אבל אנחנו לא, זה כמו תינוק, הוא מרגיש שהבורא חייב לתת לו, לא יודעים להעריך את זה, יקחו לך טיפת הבריאות, פתאום לא יהיה שמש כמה ימים, או יהיה סופה, כמה נעריך את מה שהוא נותן לנו. אבל זה בגשמיות, יש גם עולמות רוחניים, שיש שם שמש וכדור הארץ ואוויר, אומר רבי שמעון בר יוחאי, האוויר של גן עדן הוא נשיבת רוח הקודש. אבל אם לא נדע להעריך קצת בגשמיות, איך נעלה למדרגות רוחניות? אז יש סדר מדרגה. אבל ברגע שאדם באמת, ואם הוא אנוכי הוא לא יכול לראות את זה, כי מעניין תורה כתועלת עצמו, אבל אם הוא בא לחשוב על גדות הבורא, כמו בזוגיות, אם כל אחד חושב מה יצא לי, סיפוק אישי, אז זה משהו בודק. אבל אם הוא בודק מה באתי לתת למקום המשותף, לצד השני, או לצד השני בשביל המקום המשותף, כי המטרה היא אהבה, היא לא ימין, אנחנו לא קליפת הימין, אז זה משהו אחר לגמרי. ואז פתאום הוא יכול גם להודות, להעריך. אבל במקום שמעניין אותו זה לקבל לעצמו. זה לא מעריך כלום. כמו חור שחור, הכל הוא בולע. אוקיי, אני מדלג טיפה. קוף צדיק ג' שמה, כן. ומאן דאכיל בהם. ומי שירא מפני עונש הכה ושטנה, כאמור, אינה שורה עליו אותה יראת השם.
הנקראת יראת השם לחיים. אלא מי שורה עליו היא אותה עירה רעה, ונמצא ששורה עליו אותה רצועה עירה הרעה, ולא עירת השם. זאת אומרת, כתוב הוא ביד נביאים אדמה, או הוא ביד, ביד לצנים אדמה. יש צל ויש לץ. זאת אומרת, אם כל התודעה שלי וההשקפה שלי זה מה נקבל בעולם הזה ובעולם הבא, אז זה הכלי של, של פירוש המציאות שלי. אז זה מה שאני מפרש מהמציאות. כל מה שמעניין אותי זה אני. אבל האני שלי הוא מאוד קטן, הוא מאוד מוגבל. ואז ממילא, העירה הרעה שורה עליי, ואז אני בצמצום והסתר. כי אני צר, אני במצרים. משום זה המקום שנקרא עירת השם, נקרא ראשית דעת. דעת זה דתי, דעת תפארת יסוד, זה נקרא דתי. ועל כן נכללה כאן מצווה זו, וזוהי השורש והיסוד לכל שאר מצוות התורה. אומרים את זה הרבה המקובלים לרוחניות, לבריאות, לרוחניות, אומרים את זה הרבה המקובלים, שהעירה זה השורש להכל. אביר יעקב מביא את זה הרבה. זה השורש להכל. זה לא אומר שאנחנו צדיקים, אבל לפחות לדעת לאן לכוון את הממטרה, את הקשת, את הפצצה, או את הלב, עדיף. וזה בסדר שאנחנו מעורבים מהנוחיות וסיגים, ואמרנו את זה בשיעור הראשון. תשלימו את זה שמה, ותגיעו לשלמות, סתם. אמרנו את זה בשיעור הראשון, ש... אבל יש הבדל גדול אם לפחות אני מכוון למטרה, ואז כל פעם הנקודה הפנימית שבלב גודלת. אבל אם אני מכוון רק לעצמי, אז השכינה הגושה היא באפר, אני לא חושב עליה. כדאי להשלים את זה גם, אני עושה לעצמי יחצון על הדרך את הסרטון, בילולת רחל אימנו, דיברנו שם על הנקודה הפנימית ועל החשיבות שלה. כי הוא מפרש אותה ברצון לקבל, בעירת העונש. הוא מדבר בשפה שאנחנו מכירים. באמת זה לא עירה, זה עירה חיצונית. העירה האמיתית זה מלשון ראייה, כי בזכות האור חוזר אני יכול לראות את המציאות. ואם אין לי אור חוזר, אז אני לא רואה כלום, אני בחושך. כמו שכתוב שמי שעוסק רק בתלמוד הבבלי, לא שלא לעסוק חלילה, מי שעוסק רק בתלמוד הבבלי, הרי זה כעיוור מגשש קיר, ואין לו עיניים לראות ברזי התורה ונסתרע. לכן אומר, יראת השם לחיים, דהיינו, חיים זה דבקות, השתבות הצורה. הרי מה זה חיים? תנועה. אפילו התאים עובדים ככה. שיש תנועה של השפעה, יש מקום לחיים. כמו שכתוב, היפח באפיו נשמת חיים. כלומר, שנתן בתוכיותו ופנימיותו את צורות הקבלה הראויות למין האדם. שהוא נתן לו את האפשרות לעשות תנועה של השפעה. לכן אומר, ואותם המתיירים איתם עונש דמליקיותה, דיינו שזו התודעה שלהם, ולא מטעם מצווה, דיינו מצוות האמונה, מצוות יראת הרוממות, או לפחות מצוות האמונה למעלה מהדעת בתור התחלה, עליהם נאמר, מגורת רשע היא תבואנו. זה מה שיבוא לו. מי שעובר על יראת השם עובר על כל מצוות התורה ונתמן בקליפה ונענש, בקליפות ונענש במלכות שמר במיתות בדין. זה אפשר לראות בספר בראשית, בספר של הרב, התורה אדם מה שביניהם, יש מבצע היום ב-100 שקל, מי שרוצה לקנות, אפשר אחרי השיעור. הוא מסביר שם את הארבע מיתות בדין, אני לא אכנס לזה, ולא מדובר על חיסונים שזורקים על הבן אדם, או אבנים, אלא יכול להיות שסימנים כאלה, אבל הכוונה לחוויות שאדם עובר בתודעה שלו, שהוא מרגיש שהמציאות סוקלת אותו בלשון הרע, או באי הבנה של השגחת הבורא, או שהוא נחנק כי הוא לא בגלל המסכה גם, אלא כי הוא לא נושם את הרוחניות, כי הוא, יש לו מסכה של עבודה זרה, איך הוא נשום את העולם הרוחני? מה הוא נושם? עובדי גילולים? באמת, נדבר על זה בשיעור הבא מענייני דיומה, שהיוונים לא ראו את האור הרוחני, הם ראו רק את האור הגשמי. ואם אנחנו פועלים רק עם היוונים, אנחנו לא רואים כלום. יש כל כך הרבה מה לגלות, מה פעם לא ידעו אפילו איפה יונוס ונפטון ופלוטו, לא ראו אותם מכדור הארץ. אמרו, יש שבע כוכבי לכת. כאילו, דברים גשמיים ממש נפסדים לא ראו, אז את הרוחניות, איך נראה בלי להתפתח? אבל יש כל כך הרבה מה לגלות, המון. באמת, ואני אומר את זה לעצמי, לא לכם. אבל אי אפשר לגלות עד שלא מתפתחים רוחנית. למה? כי אם את הכוס קפה החד פעמית, האדם לוקח לרצון לקבל, אז איך אור אלוקי יקבל לשם שמיים.
אז יש הגנות ושמירות במציאות הרוחנית, חלק מהם זה ארבע מיטות בדין הזה, יש את תלת החבר המתפחת, שם שומרים על האדם שמגלים לו לפי ההתפתחות הרוחנית שלו. עכשיו אני אגיד את זה ממש בקצרה, בתומעה מנסים לעשות משהו אחר, שלמשל הנביאים של התומעה או האינדיאנים או עובדי עבודה זרה, ויש אפילו לומדי קבלה שעושים את זה, הם לוקחים סמים, שזה כמו לגרום לגירוי של המשכת אורות, כי זה פותח מחסומים בתודעה, פותח פרסאות, כדי כאילו להרגיש מעבר לזמן ומקום. וזה באמת עובד. הם יכולים לשבת ככה בכיף, עכשיו שתי סמים בכוס חד פעמית, שמרתי אותם מהפעם הקודמת, אני יושב, אני לא צריך לטייל בכלל. פתאום אני רואה פרות מסתובבות, חיסונים עפים עם כנפיים, חייזרים שמתקשרים איתי, הרוב משובש כי זה עובר דרך העיוות של התודעה הגשמית והשדים וכל מיני דברים חיצוניים שיש להם בתודעה. אבל בלי לזוז, כמו בחלום, אפשר לחוות חוויות, כי החוויה היא לא בגוף, הגוף זה רק אמצעי. היום רוצים לחבר צ'יפים, לא? אתה יכול לחוות בלי שאתה צריך אפילו קבל, זה בווי-פיי. אגב, הטכנולוגיה קיימת. אז לקחתי סמים ואני יכול לחוות הרבה הרגשות בלי לעשות את הפעולות. למה? ורואים, רוב הסלבים, הם הולכים לשם בסוף היום. למה? יש לכם כסף, יש לכם כבוד, מה אתם צריכים סמים? כי באמת רוצים להרגיש מעבר לחומר. מדובר מצד, נתתי כמובן משל, מדובר מצד הכלל, כל נברא, אפילו הגויים, אפילו ודאי המוסלמים ואפילו הנוצרים, אפילו עבדי גילולים, יש להם נקודה של נקודה של נקודה פנימית שהיא מוסתרת בהם, אבל הוא מדבר בעיקר על היהודים. אם נולדתי לאמא יהודיה, זאת אומרת שיש לי פוטנציאל לנשמה של יהודי. זה סימן מובהק, אבל אני צריך להוציא את הפוטנציאל הזה מהכוח אל הפועל. זה רק נקודה, נקודה פנימית. אבל אז אם אני עובר על הנקודה הזאת ולא מגדיל אותה, כמו שאנחנו באים ומדברים על הנושאים החשובים האלה והתעקשתי, למרות שזה חומר למתקדמים, מבחינה מסוימת, ויכול להיות שיהיה לי שתי אנשים בשיעור הבא, אבל בגלל שאני באמת הולך להיכנס אתכם לדברים מאוד מעניינים בהמשך, אז אני חייב לשים את הדברים בצורה ברורה, שאנחנו רוצים להגדיל פה את הנקודה הפנימית, לא דברים אחרים. זה בסדר שגם נגדיל קצת דברים אחרים, כי אנחנו, אין מה לעשות, אנחנו במקום, אין צדיק טוב, בארץ יעשה טוב ולא יחטא, אבל המטרה להגדיל את הנקודה הפנימית. לכן הם עוברים על העירה, במקום להגדיל את עירת הרוממות, הוא מדבר על אלה שעוסקים בתורה המצוות בעיקר, הם מגדילים את עירת העונש. עכשיו, לא מדובר רק על כאלה שעוסקים בחיצוניות התורה, אם כי זה בהחלט אחד הענפים המובהקים, אבל גם עלינו. יש בנו את כל המדרגות האלה, את צד עירת העונש שבנו. זה נקרא כף הקלע, פעם אנחנו נעים. זה גם מדרגה. מעירת העונש, כי יש כאלה, הכף הקלע שלהם זה בין instead of gram לאייפון, ליופון, ולא יודע מה. אבל יש כאלה, כף הקלע שלהם זה מעירת השם לעירה עצמית. אז זה מתבטא בהרבה הרבה הבחנות, אבל הוא אומר לנו, מספר לנו למציאות, כמו שהספרים מספרים על הארי פוטר, אז הזוהר מספר על הארי הקדוש. מספרים לנו, ספיר זה דבר המאיר, איך לגלות את העירה הנכונה. אז אם אנחנו אומרים בצורה כל כך ברורה, בלי להתבייש גם, הרי הרבה לומדי קבלה, אני חייב להגיד את הדברים ברורים, אני לא אומר שמות, אנחנו לא מדברים על אחרים, אבל יש לי קהל באינטרנט, שומעים אותי הרבה, והם שומעים גם דברים אחרים, אז אני חייב להיות ברור בדבר הזה. הרבה מבטיחים, תקיים תורה מצוות, תלמד פנימיות, קבל רוח הקודש, יהיה לך ברכה בגשמיות, ממש, בתורת בעל הסיון. זה בדיוק מה שאנחנו מדברים פה, שזה לא. אז מותר 5%, 10%, אבל אם זה 95%, אנחנו בבעיה גדולה. ולכן מי שבירת העונש, זה יהיה כל עולמם, כמו הם יועשה, מכל אשר בוטח בהם. דיינו, זה מה שהוא יעשה מהנפש שלו. את הפסל, את הגשמיות, את פינוקיו. ולפינוקיו, אמרנו בקורס קבלה למתחיל, תשלים את זה שמה. הוא לא ילד אמיתי, אין לו נשמה. אם לא מחברים את, את המטה, את הגשמיות, שהיא מתה, ומתה גם אותי אותה מה, לנשמה, אז פינוקיו הוא לא ילד אמיתי, הוא ילד חד פעמי. הגשמיות היא, או המטריקס, כולם אומרים מטריקס, אמת, ריקס, אני אומר, א' מת רק סמך, כך אני קורא לזה, שתי התשובות נכונות. כי אם אני לא מחבר את המטריקס לנקודה הפנימית, אז זה רק מם סמך. זה בא לרצון לקבל, ואז אני נפרד מהאלוקות. לכן,
על זה אנחנו מברכים בתפילה, לא ניגע לריק ולא נלד לבעלה, עדיין שהגיעה שלנו לא תהיה לרצון לקבל שהוא נקרא ריק או רווק, ולא לבעלה, עדיין הוא לירת הפחד. אז אוקיי, עכשיו אני דקה אקרא, אין לי זמן עוד לקרוא. אז עכשיו תשאלו שאלות ואנחנו נמשיך שיעור הבא, כי יש קטע חשוב של הרבש, אתם יודעים מה, אני אקרא רק כמה שורות מנו מהר, שאלות קצרות ובזה נסיים, כי הזמן קצר והמלאכה מרובה. רבש אומר, זה מפרשת לך לך, לא, ועירה, ואני רואה שאתם הולכים בדרך הפוכה, היינו שאתם רוצים שאני אשמש אתכם, דיינו הברור רואה, היינו שאני אמלא את האהבה עצמית שלכם, ומה אתם באים אליי לבקש הוא רק להגדיל את הרשות שלכם. זאת אומרת, אתם אדונים ואני אהבת שלכם, ואתם הולכים כל יום עם טענות עליי, שאני בעל חוב שלכם, ואם אתם הייתם יכולים לקבל ממני בחוזקה, דיינו לקחת בכוח את האור, כמו שהם נוסעים לעשות בסמים, לקבל חוויה מעבר לזמן במקום, בלי תורה ומצוות ועבודה פנימית, רוב המתקשרים עושים את זה על בסיס קבוע, בטח שאתם הייתם מקבלים. ומה עשה הבורא שלא יקבלו בחוזקה? עשה דבר קטן, ברא בחינת חושך בעולם, הנקרא אלם ואסתר, נקודה, פנימית. נמשיך בשיעור הבא, שאלות קצרות, עד שנגיע ל-33 ונסיין. בכבוד, למישהו יש שאלות? אם לא, אני אשאל את עצמי שאלות. כולכם יודעים הכל. אוקיי, אז נקרא את השורה, יש שאלה? כן, בכבוד. זה מצב לא מוכר, זה כאילו גם אחרי שנים שאתה לומד קבלה, המוח עושה את החישובים האלה, מה יצא לי מזה. והיו לי אפילו מחשבות פה, מה יקרה אם אני אעזוב את הקבלה, אם אלוהים יתנקם בי בגשמי, זאת אומרת, זו מחשבה... זאת אומרת, זה כמו שאמרת, זה מכוון ללומדים, נכון? גם לכולם, באור מקיף, ללומדים באור פנימי. כי לנו זה יותר נוגע בצורת עבודת הפרט, עבודת הפנימיות. להם זה באופן כללי. וככל שאנחנו נעבוד יותר פנימה, זה גם יעזור להם. כמו שאומר בהקדמה לספר הזר, שאם הצדיקים והלומדי תורה היו מושכים אור מאינסוף ברוך הוא, זה היה משפיע לכל הדור. אבל באמת, אנחנו במקום התיקון, לכן אנחנו מעורבים בזה. רק מה ההבדל? הנקודה הפנימית שהייתה 1%, היא נהייתה פתאום 20% בעזרת השם, בפעם הבאה. אבל אז מביאים לך, לפעמים אפילו יראת העונש עוד פעם, לראות שברור לך שזה, וגם השאלות שלך מראות את זה תמיד, שזה לא דבר נכון, כל העירה החיצונית והעבודה הזרה, אתה יודע, אבל זה מכון כושר, זאת אומרת, דווקא אדם שעובד על עירת הרוממות, מגלים לו יותר את עירת העונש. אבל זה עירה שונה, הוא עובד על דברים בעולם הרוחני, וזה גם לא מצב שלם, אבל הוא בכיוון הנכון, הוא מתפתח יותר. וככל שהוא מגדיל את הנקודה הפנימית, זה נקרא בר מצווה, אז הוא יותר גודל. אבל גם ייתנו לו אימון יותר גדול, אבל הוא כבר לא מתקן כוס חד פעמי, הוא מתקן כוסות זכוכית, אז זה יותר גדול. ובעזרת השם, שתבואו גם בשיעורים הבאים ונגדיל יותר את הנקודה הפנימית, וזה בשיעור הבא אני אדבר על כל ההבדל בין כל הדתות, וכדאי לבוא. אני בכוונה לא רציתי לדבר על זה עכשיו, אלא הייתי חייב להקדים את ההקדמות המאוד ברורות וחדות האלה, שלא משתמות לשני פנים, ואז נוכל לדבר על יתר הדברים פנימה. תודה רבה לכולם, בעזרת השם נעשה ונצליח. נעשה כלים דה השפעה ונצליח לזכות לצל האמונה, אמן.